היי חברים, מה קורה? כמו שאתם בטח יודעים, אני באמת מנסה ליצור לכם כמה שיותר תוכן איכותי, חינמי, וגם על הדרך לתת לכם מוטיבציה. אז באמת, אני שומע מהמון המון המון אנשים לאחרונה, שזה פשוט הם לא מודעים לעניין, זה הקריסמס הראשון שלהם, זה יותר נכון התקופה של אחרי הקריסמס הראשון שלהם, והם לא רגילים למצב ש... מעלייה מטורפת במחירות של מאות אחוזים, פתאום ירידה דרסטית של מאות אחוזים, ואני בסרטון הזה אנסה להסביר גם למה זה קורה. עכשיו בואו ננסה לחשוב, בואו ננסה להיכנס לראש של הקונים שלנו אמריקאים, ובכלל הקונים ברחבי העולם שחוגגים את הקריסמס. עכשיו אם במשך כל החודש של הקריסמס הם קנו מלא מלא אביזרים של קריסמס, ובכלל קנו מלא מלא מתנות לאנשים שחשובים להם. בארבעה ימים שלפני הקריסמס בערך, בתקופה הזאת, כבר משם המחירות מתחילות קצת לרדת. ולמה זה קורה? כי קודם כל, הקריסמס כבר ממש אוטוטו מגיע. דבר שני, אני לא יודע אם הרבה מכם יודעים, אבל העומס במשלוחים על החברות שילוח, מרוב הזמנות שאנשים באמת מריצים באמזוני, ולא משנה מאיפה, נוצר ממש עומס עצום על החברות שילוח באמריקה, ובגלל זה מה שקורה, יש דיליי מאוד מאוד גדול במשלוחים. כמו שאני כבר אמרתי לכם, לאנשים מסוימים לסגור את החנות, סליחה, להוציא את החנות לחופשה, בגלל שיש דיליי במשלוחים, כי יש עומס גדול, אז מן הסתם הרבה הרבה אנשים מודעים לזה ברחבי העולם, והם יודעים שאם הם הזמינו מוצר מה, לא יודע, 20 לחודש, עד אפילו ה-5 בינואר, משהו כזה, כי רק אז עולם מתחיל טיפה להתפזר, בלגן. אל תשסו אותי במילה 5 בינואר, אבל אתם יודעים, בערך פחות או יותר, מתחיל להתפזר קצת הערפל, ולאט לאט ההזמנות מתחילות לחזור, באמת, לקדמותה. מי שעוסק באמזון זה יהיה 2-day shipping, מי שעושה AliExpress, ואי-פאקט זה יגיע תוך שבוע, שבוע וחצי לארצות הברית, וגם זה לא בטוח יהיה במיליון אחוז, כמו פעם צריך כמובן לחכות. אז הסיבה, אחת הסיבות העיקריות שהקונים לא קונים מאיתנו, מה-20 לחודש בדצמבר, דבר ראשון, כי הם כבר קנו המון, הם לא קנו ליום-יומיים, הם קנו כבר לחודש-חודשיים קדימה, הם קנו קנייה מסיבית בחודש הזה. אז מן הסתם, אם אתם מרוקנים את הארנק בחודש מסוים, אתם לא תרוקנו את הארנק עוד פעם באותו חודש אחרי זה, וגם חודשיים אחרי זה, אתם תקנו אך ורק דברים שאתם חייבים בבית. אז מה שאני ממליץ לכם להתמקד, זה ללכת לצ'ילי אנטר, ולחפש מוצרים שמאוד מאוד יציבים. זאת אומרת שכל המוצרי קריסמס שיש לכם עכשיו בחנות, תעיפו מהחנות. אין סיבה להשאיר בחנות כרגע מוצרי קריסמס, כל מיני אביזרים, עצים, לא יודע מה. כי נגמר התקופה, אז כרגע סתם היחס המרה שלכם נמוך, כי יש לכם הרבה מוצרים שהם בכלל לא נמכרו. כתוצאה מזה הדירוג שלכם באיבאי גם יורד בהתאם. תמחקו את כל המוצרים שלכם, שבאמת לא נמכרו וכבר לא בעונה. חבל שיהיו בחנות, חבל שתשלמו למוניטורים, ולאיבאי יותר כסף כל חודש, ועל סתם, על כלום. אז באמת מה שאני ממליץ לכם זה להעיף את המוצרים האלה, והסיבה השנייה, שבאמת אנחנו לא מוכרים הרבה עכשיו, כי באמת המשלוחים איטיים יותר. אז רוב הקונים אומרים, טוב, אז אני אחכה שבוע, שבועיים שהכל יירגע, ואז אני אזמין משהו. האמריקאים מודעים לזה שבאמת המשלוחים לא מגיעים בזמן, בתקופה הזאת. אז באמת לא להתייאש, כמו שאתם בטח כבר יודעים, אני עברתי תקופה כל כך קשה בחיים שלי, שיכלתי להישבר כל כך הרבה פעמים, ובוא נגיד שלא היה לי אפשרות לשבת, כמו שאתם יושבים על המחשב, בלי כאבים, לא יכלתי לעמוד ולא יכלתי לעבוד בשום עבודה. אז אם אני באותה תקופה, שנה אחורה, ישבתי עם כאבים 7-8 שעות ביום בתקופה הזאת, עם כאבים איומים, ובכל זאת אמרת עצמי, לא, אני לא מתייאש ואני ממשיך ואני אעלה עוד ועוד ועוד מוצרים, גם אתם צריכים לעשות את זה, אין לכם פה שום תירוצים, תמשיכו עוד ועוד ועוד ועוד, ולא להתייאש, אין ייאוש בעולם כלל, באמת, לא להתייאש לרגע. אני מכין אתכם מראש, חודש ינואר, זה חודש הכי קשה בשנה, וככל שהזמן יעבור, זה הרבה יותר קל, אז אני ממליץ לכם להתמקד במוצרים יציבים,
שאני אומר רציבים, זה מוצרים לתינוקות, מוצרים לבית וגינה. למשל, לא יודע, הכיסא, אנחנו רגע יושבים בכיסא, לכולם יש כיסא בבית. כוסות חד פעמיות, צלחות, סכום, כל דבר שקשור למטבח, אנחנו אוכלים כל יום, אז צריך דברים שקשורים לזה. תינוקות, כל הזמן נוצרים תינוקות בעולם, לא, זה לא טרנד שנעלם. כל מיני דברים שבאמת יציבים לאורך כל השנה, להתמקד בזה, ומוצרים כמה שיותר אפקטיביים גם, דרך הצ'ילי אנטר, כמו שאני כבר הסברתי בעבר. אז באמת, אתמול העליתי גם איזשהו סרטון קצר, לגבי הצ'ילי אנטר יש הנחה מאוד מאוד גדולה, ממש מחר תיגמר ההנחה, אני אשמח אם תיכנסו לסרטון הזה, סרטון שהעליתי ממש ממש אתמול, הנחה עצומה לצ'ילי אנטר. בנוסף גם העליתי וובינר השבוע שקשור לעבודה עם גיפט קארד, כמו שאתם רואים פה ממש, מי שירצה אני אשלח לו ממש גם את הלינק ממש ממש פה, ובאמת כמו שאתם רואים זאת הקבוצה בין הכי תומכות שיש בפייסבוק, כל כך הרבה אנשים אוהבים לעזור פה אחד לשני, וובינרים, לייבים ובאמת כל כך הרבה דברים שהולכים לעזור לכם בעסק, אז אני מזמין אתכם להצטרף לקבוצה מי שפה חדש. כמו שאתם רואים פה זה ממש הוובינר שעשיתי על עבודה עם גיפט קארדים ללא עמלות. אז אני נורא נורא אשמח אם תיכנסו לקבוצה, תצטרפו, תקבלו הרבה הרבה תוכן חינמי ואיכותי, וכמו שאתם רואים גם בפוסט אנאוץ, תמיד יופיע לכם הרבה הרבה דברים שיעזרו לכם, כמו ערוץ היוטיוב שלי, הדרכות פרטיות אצלי למי שירצה, אני גם מנטור ומורה פרטי בתחום, בדיקת ורו חינם, לינק הרשמה לגיפטים הכי זולים ואמינים בארץ, בוודאות, מי שיש לו בעיות, מי שמסתבך יכול לפנות אליי לפרטי, את הקופון הנחה לצ'ילי אנטר, פרי לקי שנותן לכם 10 ימי ניסיון חינם, ועוד המון המון הטבות, את הלקי וורדס, ובאמת גם את נותני השירות הכי איכותיים שיש לנו כאן, ריכזנו את הכל לאחת שבאמת הכי מקצועית, שני זכאי, הורדת פידבקים, יצירת לוגוים ייחודיים, עלת לימיטים, דפקטים, הכל היא פותרת לכם, והכל במחירים הכי הכי זולים בארץ. אז דבר אחרון באמת, פה שימו לב, פה זה המבצע לצ'ילי אנטר, הוובינר לגבי הגיפט קארדים, והמבצע לצ'ילי אנטר, אני מדגיש שוב, זה מבצע אך ורק למי שנכנס למנוי שנתי, הוא יקבל גם את הצ'ילי טראקר, גם את הצ'ילי אנטר ואת הלקי וורד בחינם, זאת אומרת שאם הוא ישלם על מנוי שנתי בצ'ילי אנטר הוא יקבל הנחה משמעותית ואת שני התוכנות האחרות בנוסף בחינם לשנה, שזה יתרון משמעותי. ובאמת אני מזמין אתכם להירשם לערוץ יוטיוב שלי, כל מה שאתם צריכים בסוף הסרטון יהיה לכם ממש ב-20 שניות האחרונות, את המסך הזה, את המסך הזה, רק צריכים להיכנס לפה, ללחוץ להירשם כמנוי, ואז תזכו לראות גם את כל הטיפים והעדכונים והסרטונים לפני כולם. זאת אומרת שאם אני מעלה וובינר בפייסבוק שלי, כולם פה יקבלו כמה שעות לפני את כל התוכן, לפני כולם. אני אשמח ללייקים, לתגובות מכם, שיתופים. אתם לא רק עוזרים לי, אתם עוזרים לכל הקהילה, אז תודה רבה לכולם על ההקשבה, וניפגש בסרטון הבא.